כבוד מעלת הרבנים הנכבדים, כבוד הרב הראשי של צפת, הרב הפותח, קהל קדוש ונכבד, הנוכחים והמאזינים והשומעים והרואים. השבת היא שבת פרשת משפטים וגם פרשת שקלים. כלומר, אנחנו נוציא שני ספרי תורה. בספר תורה הראשון נקרא שבעה עולים, פרשת משפטים. בספר תורה השני נקרא פרשת שקלים. הגמרא דנה איזה פרשה, פרשת שקלים. אם זה צו, אם זה כתיסה, הלכה היא פרשת כתיסה. בכתיסה יש שישה פסוקים שהם פרשת שקלים, מתחילת הפרשה עד לכפר על נפשותיכם השני. שואל הרשך הקדוש, פרשת שקלים, תחילת פרשת כתיסה, חצי שקל? סך הכל חצי שקל? לפחות שקל, לפחות משהו שלם, משהו סגור, עגול. אם לא 10 שקלים, אז יש שקל. לא, חצי שקל. ולא רק זה, כשמשה רבנו אומר לו, קבר חו, חצי שקל, אמר לו, מה זה שקל? מה זה חצי שקל? אני לא יודע מה זה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל. אומר רש"י, זה ייתנו, הראה לו כמין מטבע של אש ומשקלה מחצית השקל, ואמר לו, כזה ייתנו. הראה לו. שמה צריך לראות לו, אמר לו, חצי שקל, לך לשוק, תראה מה זה חצי שקל. שאלת אשתו, ציפורה, ישאל אותו, מה זה חצי שקל, תגיד לו. אם משה רבנו לא נגיע בכסף, למה הקדוש ברוך הוא צריך להראות לו את הדבר הזה? וידוע שישנם שלושה דברים, יש משמר, 4 דברים, 3 דברים יש שמשה רבנו התקשה בהם. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ירח, מולד הלבנה, קידוש הלבנה, סוד העיבור, חשבונות, היה קשה לדעת. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, החודש הזה לכם ראש חודשים, הראה לו את הלבנה, הראה לו מולד הלבנה, ואמר לו כזה ראה וקדש. אז באמת קשה. קשה מאוד לדעת את החשבון של קידוש הלבנה, של סוד הלבנה וסוד העיבור, מהלך הלבנה, מתי חסר, מתי מלא, קשה לדעת. אז היה קשה, אז השם ברוך הוא הראה לו את זה בצורה מוחשית. מנורה, לקחת כיכר זהב ולחסות מזה קו תוריה, פרחיה, גביעיה, קניה ובסיס שלה, הכל מקשה אחת, גם זה קשה. אז מה לו השם? וזה מעשה המנורה, כל מקום זה מורה באצבע, הראו תראה, הנה המנורה, הנה הקנים, הנה הפרחים, הנה כל מה שצריך, ותעשה. ועל פי כן, כתוב תעשה המנורה, תעשה מאליה. אז זה מובן, קשה והראה לו. ושוברים קשר של תפילין, גם כלידע, אמר השם למשה רבנו, וראית את החורת, תראה איך עושים קשר של תפילין. אבל חצי שקל, צריך להראות לו מטבע שיש בשמיים, ישלח לו שליח, אמר לו, הנה, קח חצי שקל, תראה מה זה חצי שקל, וזה הכל. אומר השיח הקדוש, החצי זה מוסר לעם ישראל. מוסר גדול לעם ישראל. לומר, אתה כמה אתה גדול תחתי. אתה עדיין לא שלם. אתה עדיין צריך ללמוד. אתה עדיין צריך להתכונן. ואמר, עשיתי מצוות, מספיק לי. אין מספיק לי. תמשיך ותמשיך ותמשיך, הלאה ללמוד ולמד. ועוד דבר, אתה בלי חברך לא שקל, לא שלם. עם ישראל צריך להיות כולו קשור, מיוחד. מחובר, חצי פה וחצי פה ביחד להיות. איך אומר השייח הקדוש? בדעת זקני בעלי הצפות, הביא שמה שאמר הקדוש ברוך הוא, שכל העובר על הפקודים, העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט,
כדי לכוון החשבון. כלומר, אם העשיר יהיה מרבה והדל יהיה ממעיט, אי אפשר לדעת מספר שרוצים מספור. ועוד אומר את הנימוק השני, דבר אחר, שלא יאמר העשיר חלקי גדול מחלקך. הרי בחצי שקל האלה, כל חצי שקל שהם נותנים, היו קונים בזה קורבנות, היו עושים בזה, קונים סולת, קונים שמן, קונים יין, עופות לבית המקדש, אם צריך לקורבנות, אז היו קונים את זה, ומזה היו משתמשים. אז כל קורבן וקורבן, כל יום ויום, כל אחד ואחד מעם ישראל, יש לו חלק בדבר הזה. שלא יאמר העשיר לעני, אני חלקי יותר גדול מחלקך, לכן תתן חצי אתה וחצי הכל יהיה ביחד. דבר נוסף, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו פעמיים, החצי שקל הזה שכל עובר על הפיקודים, לכפר על נפשותיכם, ולקחת את כסף הכיפורים מת בני ישראל ונתת אותו על עבודת אוהל מועד, והיה לבני ישראל לזיכרון לפני השם לכפר על נפשותיכם. חצי שקל לכפר על נפשותיכם. אם נלך לפי המדרש שזה חלק מכפרת נפשות שעם ישראל צריך לתת בגלל העגל שעשה, עודת העגל, זה אז היה מזהב וזה היה מכסף. שוב הפעם, חצי שקל לכפר על נפשותיכם. אומר משה בנו, ריבורו של העולם, עשו עגל, חטאו, כפרו בקדוש ברוך הוא. מה זה חצי שקל לכפר? מה זה מכפר? איך זה יכול לכפר? אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תראה, אני יכול לראות לך חצי שקל, אני יכול לשלוח שליח שיראה לך מה זה חצי שקל, אם אתה לא יודע מה זה שקל. אבל אתה מתפלב את המאה? אז אני אגיד לך. אומר רש"י, הראה לו כמין מטבע של אש ומשקלה מחצית השקל, ואמר לו כזה יתנו. לא הראה לו מטבע כסף, לא הראה לו מטבע רגיל, אלא אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אתה חושב משה רבנו שאני צריך את הכסף של עם ישראל? אני צריך את החצי שקל שלהם בשביל הקורבנות? מאיפה בא להם כסף? היו במצרים עניים ומרודים מבזת הים, מאיפה בא להם כסף? לי הכסף ולי הזהב. אני איתתי להם בכדי שיתנו. אני רוצה שיתנו כמטבע של אש, בהתלהבות ובשמחה ובחשק. לא, כך, אין לי מה, בצער תיקח. אלא בהתלהבות, בשמחה, באש של קדושה. אתה נותן להצטרף כל יום ויום להקריב קורבן, לריח נמחוח של השם. אז אם נותן את זה בשמחה, בטוב לבב, בהתלהבות, זה מתחבר עם קדושה. אבל אם נותן את זה, סתם את הכסף הזה, אז בסוף היו עושים בזה קיץ המטבח, עושים בזה קורבנות נדבה. או אם היה חסר להם, היו עושים בזה עבודה אחרת, דבר אחר. אבל הכסף שניתן בהתלהבות הוא מטבע של אש, זה היה את המעלה, ולא רק זה. מה זה מטבע של אש? טבע, מטבעים באדם טבע, מטבעים באדם טבע שכל דבר שבקדושה יעשה אותו בחשק ובתלהבות. אמרנו ששישה פסוקים, שישה פסוקים אלה שאנחנו נקרא אותם בשבת קודש, נראה שזה לא כל כך חלק, שישה פסוקים אלה. החז"ל אומרים שתקנו ארבע פרשיות בסביבות חודש אדר, אני אומר בסביבות, כי לפעמים זה מתחיל מראש חודש אדר, הם יחול בשבת, ולפעמים מתחיל כמו היום, מקווה בחודש שבט, עוד כמו השנה, לפני חודש אדר. המשנה אומרת, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, קוראים בפרשת שקלים. חל להיות בתוך השבת, מקדימים לשעבר, מקדימים לפני כן. הארבע פרשיות אלה הם ארבע, הם פרשת שקלים, שבת הקרובה, פרשת זכור שהיא תמיד שבת אחת לפני פורים, פרשת פרה
שהיא ואחרי השבת החודש צמודים אחד לשנייה. ואומר הרמב״ם שהפרשיות האלה הם לפעמים ממש צמודים, לפעמים רחוק אחד מהשני. בראשונה שקלים, בשנייה זכור, בשלישית פרה אדומה, ברביעית קוראים החודש הזה לכם. נמצאת אומר שפעמים תהיה הפסקה בין שבת ראשונה ושנייה, או בין שנייה לשלישית, כלומר בין קריאה שנייה לקריאה שלישית, ופעמים שיהיו שתי הפסקות בין ראשונה לשנייה ובין שנייה לשלישית, אבל בין שלישית לרביעית אין מפסיקים. דהיינו, לפעמים יש הפסק שבת אחת, לפעמים יש שתי שבתות בדרך, בסך הכל, וזה בראשונה, בין ראשונה לשנייה, או בין שנייה לשלישית, אבל שלישית רביעית אין הפסקה. למה? כתוב בירושלמי כך, היינו צריכים לקרוא את החודש לפני פרה, כי פרה אדומה ניתנה לאחר ראש חודש ניסן, אבל מכיוון שצריכים טהרה של ישראל, לכן מקדמים את פרה אדומה לפני החודש, ולכן זה צמוד אחד עם השני ביחד. אומר רש"י במובא בשולחן ערוך, אני אעשה לכם טובה, למה לכם אתם מתבלבל כל שנה וכל שנה? אומר רש"י, אני אעשה לכם טובה, זתו בו דדו ביו. איך תלמד מה זה? רש"י פה מעריך מאוד להסביר לנו מה זה זתו בו דדו ביו. תדע לך, תזכור לך את הדבר הזה. אומר רש"י כך, בזבדו ימים בשבוע יחול ראש חודש אדר, שבת שני רביעי שישי, תפוס השנה. השנה חל ראש חודש אדר, יחול ראש חודש אדר ביום שישי הבא. אז הסימן זה הוביו, כלומר אם יחול ראש חודש אדר ביום שישי, אז שתי שבתות הפסקה, שבת ב' לחודש אדר ושבת י"ו לחודש אדר, יוביו. ואם זה יחול ביום רביעי, אז יום ד' לחודש אדר, ואם זה יחול ביום שני, זה תובו ביום שישי לחודש אדר, ואם זה יחול ביום שבת, אז תתבב לחודש אדר. זה הסדרים כולם מחדדת שלא להתבלבל. אבל הרמב״ם כתב, וגם הגמרא אומרת, שמפטירים ביודע. כך הרמב״ם כותב. וגם בשולחן ערוך נפסק הלשון הזה, וגם הגמרא אומרת שפוסקים בצורה הזאת, ביהוידע, וכותב הרמב״ם כך, קוראים מפטירים ביהוידע הכהן. אם תסתם תסתכלו בחומש, בדרך כלל ההפטרות של אשכנזים יותר ארוכות, ואנחנו שלנו יותר קצרות. פה בפרשת השקלים זה הפוך, אנחנו מוסיפים על זה, הספרדים מוסיפים על זה עוד חמישה פסוקים, והמנהג אשכנז כמו הלבוש שקוראים מבין שבע יהואש במולכו והלאה, 17 פסוקים. הטעם הוא כזה, לא סתם אומרים מנהג כזה או מנהג כזה, לא סתם. כתוב שההפטרות צריכות להיות לפחות 21 פסוקים, כנגד שבעה עורים כפול שלושה פסוקים. אבל אם הקטע, העניין, נגמר בפחות מ-21 פסוקים, זה בסדר. כמו רוני עקרה. אומר השולחן ערוך, אומר הרמב״ם, אז אם ככה מצב, נתחיל מיכרות הידע עד הסוף, זה 21 פסוקים. אומר הטור, אומר הרבוש, היכולת ידע זה קטע אחר,
בן שבע שנים יועד במלכו ואחר כך מינה את הפקידים לגבות את השקלים, זה קטע אחר. אז העניין מתחיל ומסתיים בבן שבע יועד במלכו. ועל כן החילוק הזה לא סתם חילוק, אלא יש להם טעם בנימוק בחילוק הזה. למה קוראים פרשת שקלים? המשנה ברורה לכאורה סותרת עצמו. ערוך השולחן האשכנזי הוא אומר את הנימוק, נימוק השני שמובא במשנה ברורה. הם אומרים כך, זכר לזה שהיו מביאים חצי שקל, אז הוא למשל, מה פרים שפתנו? במקום אנחנו עכשיו בעבודתנו הרבים לא מביאים, אז הוא למשל, מה פרים שפתנו? ומכיוון שכן, אז אנחנו קוראים את הפרשות של השקלים. ולפי דברי מצא, שבזמן שבית המקדש היה קיים, אז לא היו קוראים שקלים. היו מביאים שקלים בפועל. לא למשל, מה פרים שפתנו? ואילו אומר המשנה ברורה פה שלזיכרון מצוות חמחתית השקל כמו שהתבאר בסמוך דאמר קרא זאת עולת חודש בחודשי לחודשי השנה והי לחודשי תיראהי, אלא אמרה תורה יש לך חודש שאתה צריך לחדשו בהבאת עולות תמידים ומוסבים מתרומה חדשה וזהו ניסן וכיוון דניסן בעילה הקרובים תרומה חדשה לך מחדימים משמעים על השקלים באדר הסמוך לו שיביאו שקליהם בראש חודש ניסן ואנו משלמים פרים שפתנו בקריאת הפרשה של קדיסה דכתיב בעניין שקלים. אז שני דברים, הוא אומר שהיו מכריזים בראש חודש אדר בכדי שיביאו שקליהם בראש חודש ניסן. רש"י אומר אחרת, רש"י אומר שקוראים פרשת שקלים להודיע שיביאו שקליהם באדר כדי שיקריבו באחד בניסן מתרומת חדשה כדאמרינן בגמרא. כלומר דעת רש"י, עוד בזמן שבית המקדש קיים אז היו כבר מכריזים והיו אומרים קוראים פרשת שקלים, מה קרה? מה פתאום מוצאים ספר תורה שני? מה אתם קוראים קדיסה? בכדי להזכיר להביא את החצי שקל. זאת אומרת, עוד אז, והיום אנחנו קוראים את השקלים, זכר למה שקראו אז לפני חורבן בית המקדש. דבר שני, רש"י אומר, בכדי שיביאו באדר, לדעת המשנה ברורה, להביא בראש חודש ניסן. אז מה יעשו עד ראש חודש ניסן? מה יעשו ביום ראש חודש ניסן? אז יכול יחפשו בהמות, יחפשו אז סולת, ו... הרמב״ם כותב שבראש חודש הסיוון היו כבר עושים את תרומת הלשכה והם מוצאים כבר בשביל עד שבועות. אז מאיפה יש להם את הכסף? אלא כדברי רש"י או כדברי הרמב״ם, מראש חודש אדר מכריזים תביא את הכסף בראש חודש אדר. אתה יכול כבר להביא, אבל אתה תגיד אתה מביא את זה בשביל תרומה חדשה. או אם יש שם שתי שופרות, שופר של תרומה חדשה ושופר של תרומה ישנה, מי שלא הביא, אז ישים את זה בתרומה החדשה. ואז יש גם מאדר. ותכף נראה מדוע אנחנו מעריכים בזה, נפקא מינה על השקלים של, שאדם ייתן, שנוהגים לתת חצי שקל ביום פורים, אם יכול להקדים את זה מאדר והלאה. אז רש"י אומר שאנחנו קוראים את זה לזכר למה שקראו אז את הפרשת שקלים. יש בשולחן ערוך בסימן סמך, אומר שולחן ערוך ככה, יש לנו כלל הלכנו בשולחן ערוך, אם הוא אומר דעה, הוא אומר דעה שנייה, תלוי. אם זה סתם ויש הלכה כסתם, ואם זה יש ויש הלכה כביש. כותב בשולחן ערוך,
מצוות צריכות כוונה, ויש אומרים שמצוות לא צריכות כוונה, וההלכה שמצוות צריכות כוונה. אומר הרדב"ז שמה שאומר השולחן ערוך, מה שאומר הרמב״ם, ומה שאנחנו אומרים מצוות צריכות כוונה, זה מצוות דאורייתא, כמו קידוש בליל שבת, כמו ברכת המזון, אבל מצוות שהם דרבנן אז לא צריכות כוונה. אבל כל המפרשים ובכללם הגאון מווילנה מבין את הפשט של השולחן ערוך שמצוות צריכות כוונה, בין מצוות דאורייתא בין מצוות דרבנן בין נפקא מינה. אתה בא לשמוע פרשת שקלים, אם לא כיוונת אתה ידע חובה לא יצאת, אם לא כיוונת אתה בא לצאת ידע חובה, מה שתקנו חכמים לשמוע פרשת שקלים, לדעת השולחן ערוך ודעת הגאון, ואז תלך למניין אחר ושהקורא יכוון ושאתה גם כן תכוון. אם נגיע לפרשת זכור אנחנו עוד נגיע לזה, שם ודאי חייבים לכוון, אבל פה גם את הרבנן דעת השולחן ערוך ודעת החוקים על הרדב"ז צריך לכוון. אלא מה? אומר חיי אדם חידוש, אם אתה בא לבית כנסת ואתה רואה שמוצאים ספר תורה שני וקוראים בו, אז מסתם אתה יודע שזה פרשת שקלים, כאילו אנחנו מעדים עליך ואתה מכוון. למה לך אתה לקבל עדויות של אחרים? אתה בעצמך תכוון. ועל כן טוב לכוון לפני שקוראים פרשת שקלים את אנחנו קוראים עכשיו לקיים מה שתקנו חז"ל. מה תקנו חז"ל? כדעת ראשי או כדעת המשנה ברורה? עד לשמחות שכתבנו בסידור בכל אליהו כתבנו את זה לפי דעת ראשי, אבל אדם יכול להגיד אני בא עכשיו לקיים מצוות לשמוע מצוות שקלים כמו שתקנו חכמים, ובזה יצא הליבה דכולי עלמא. אם לא כיוון, יש מי שאומר עליו לקרוא עוד הפעם, לשמוע במקום אחר עוד הפעם, ויש אומרים שבדעבד יצא ידי חובה. קטן יכול לעלות לפרשת שקלים? יש אנשים שנוהגים בבר מצווה, שבר מצווה קורא את ההפטרה, קורא את המפטיר וקורא את ההפטרה, אז הכינו אותו, בא לבא, הוא קטן, כן שתי שערות, אין שתי שערות, פחות מבנייג, בנייג, אומר הכינו אותו. אז רמה כותב בסימן רש פי ב' בהלכות שבת שקטן יכול לעלות, קטן יכול לעלות אפילו בזכור. אומר הגינת ורדים, אומר התשבט, אומר הריבש, מה פתאום קטן יכול לעלות? קטן יכול לעלות במפטיר בשבת שהקטן חוזר על ההפטרה, מה שקרה המשלים, לא בקריאה חדשה. אומר גם כף החיים וגם המשנה ברורה של בעקבי גרבים פוסקים ראשונים שנהגו לא מעלים קטן בארבע פרשיות אלה, לא בשקלים ולא בזכור ולא בהפרה ולא בחודש, בכלל לא עולה קטן. אבל אם עלה וקרה ולא ידעו, בדעבד יצאו ידי חובה, אבל לכתחילה עולה בזה גדול ממש. אנחנו עכשיו קוראים את המכריזים על הכתוב במסכת סופרים, וקוראים בפרשת שקלים בכדי שיביאו שקליהם לפני פרשת זכור. רמה כותב וכתוב בגמרא בצפות שהיו רגילים לתת את הזכר למחצית השקל ביום התענית, בכדי שאני בצדק אחזה פניך, אחרי שנותן את הצדקה יכול להתפלל. ככה נהגו בירושלים, נהגו לתת את זה בליל פורים, ביום דלת בערב, ליל פורים הדמוקפים, לא בתענית.
ויש שנהגו עוד מקודם, עוד מראש חודש, עוד לפני כן, אין אף כמינה. מכיוון שכתוב במסכת צופים, ומובא בכף החיים, שאת הכסף הזה של מחצית השקל, זכר מחצית השקל, נותנים את זה לתלמידי חכמים, או לעניים צנועים, או לכל דבר שבקדושה, אז אם אדם מכיר תלמיד חכם, שהוא ראה אותו בראש חודש אדר, ולא יראה אותו בפורים, אז יכול לתת את המחצית השקל שלו ושל בניו ושל משפחתו, גם מראש חודש אדר. כבר מחריק כדעת הרמה וכדעת הראשי, שאז מכריזים על השקלים. אבל הרמה חידש חידוש אחר בדין החצי השקל הזה. אומר רמה, יש אומרים שיש לתן קודם פורים מחצית מן המטבע הקבוע באותו מקום ובאותו זמן, זכר למחצית השקל שהיו נותנים באדר. ומאחר ששלושה פעמים כתיב תרומה בפרשה, יש לתן שלושה, ויש לתנו בליל פורים קודם שנפלים מנחה, וכן נוהגים בכל מדינות אלו. ויש לתן שלושה חצאי גדולים במדינות אלו, כי אין מטבע ששם מחצית עליו בלבד זו. ואין חיוב לתת רק משהו מבין 20 שנה ומעלה. ויש אומרים שנוהגים לתת מחצית השקל לצדקה מלבד מחצית אלו, ג' מחציות אלו, ואין נוהגים כן. כלומר, בא משנה, הרמה ואמר שלושה חצאים. זה חידוש אחד. ולא משנה, כמו היום, חצי שקל, שלא שווה את החצי שקל האמיתי, חצי שקל של היום, אז אומר, תתן שלושה חצי שקלים. ועוד אומר, וגם רק מי שבגיל 20. אומר המגן אברהם, מה שאמר בבין גיל 20, זה דעת הרב בעבודה ברטנורה, אבל צפות יום טוב, והרמב"ן והרמב"ם חולקים, ואומרים מבין יג חייו. ובהגיות ממוניות כתוב, דנשים וילדים, דיינו פחות בגיל 13, חייבים. אומר המגן אברהם, ולא ידעתי מנהי לו, מאיפה הדין הזה מציא? ואיתה במשנה, כל קטן שהתחיל אביו לשקול על ידו, שוב אינו פוסק. אני אתחיל מהסוף, כמו שאומר, אם קטן, מהדין הוא לא היה, קטן פחות בן 13, ואביו התחיל לתת שקרים עליו. בזמן שמדבר היה קיים, שוב אינו פוסק. ממשיך לתת. מי לפוסק? האבא או הבן? ילד בן 10, אבא נתן לו עליו חצי שקל, שנה הבאה אבא נסע לחוץ לארץ, לא נגיד נפטר, שנה הבאה אביו נמצא במקום אחר, לא בבית, ואבא נמצא במקום אחר שלא יכול לתת חצי שקל, נגיד לבן בן 10, תן חצי שקל, אבא שלך נתן, תתן, אם לא עליכם אביו נפטר, נגיד אבא שלך שאיר כסף, הכסף הזה הוא משועבד חצי על מחצית השקל, תתן. אז כתוב בספר מחצית השקל על המגן אברהם, מחלוקת בדעת הרמב״ם, מי חייב חצי שקל זה? האבא או הבן? תכף נראה מה נפקא מינה לעניין שלנו. דבר שני, הרמ"א כתב בגיל 20, אומר המגן אברהם בגיל 13 בהלה. ועוד מה שהביא הגאון ממוניות, שנשים וילדים חייבים, אומר הרמב״ם, כתוב במשניות שאיש חייב, ולא חייב, לא חייבים נשים וילדים. אבל כתוב ברמב״ם שאישה שהביאה מקבלים ממנה. לא נגיד לה, מה? את תתני כסף בשביל קורבנות? כן, לוקחים ומקבלים ממנה את הדבר הזה כולו. העניין הוא כך, כתוב בראשי, בפרשת כי תישא,
אומר רש"י, רמז כאן ג' תרומות. כתוב ככה, כתוב בשקל 20 גרע שקל, מחצית השקל תרומה להשם. כל עובר על פקודים בין 20 של המעלה ייתן תרומת השם. העשיר לא ירבה ודאי להם עיד מחצית השקל, תראה תרומת השם. מה זה שלוש פעמים תרומת השם? אז אומר רש"י, היו סוגים סוגים של תרומה. תרומת המשכן, מי העשיר ירבה והעני ימעיט. כל אחד ייתן מה שרוצה. אין בזה נפקא מינה. זה תרומה אחת. תרומה שנייה של אדנים, זה כל אחד נותן חצי שקל. תרומה שלישית, כשמנו אותם, כל אחד נותן חצי שקל, זה לכן כתוב ג' פעמים תרומה. אומר הרמ"א, מכיוון שכתוב בתורה ג' פעמים תרומה, אז ג' פעמים תיתן חצי שקל. אומר הרב יפה ללב, אומר הרב הגאון מבין, אני לא מבין. זה לא מדובר על מקרה אחד, לא, שבפעם אחת יתנו שלושה חצאי שקל. זה מדובר בשלוש תקופות. כשמנו אותה בהתחלה, כשנבנה בית המשכן, כשנדבו, מה זה קשור לתת ביחד שלוש חצאי שקל? אומר הגאון, אני נותן רק חצי שקל. ככה אומר הגאון במעשה רב בסימן רשת למד ג'. אומר הקונטוריסט היחיאלי, הגאון בעל תענית הדיבור, הגאון ביצחק לפי עליו השלום, הוא עשה סדר מסוים איך נותנים חצי שקל. וגם אומר הרב פלאצ'י בספרו, ספר החיים, כותב בעריכות שם איך נותנים, אומר יש לנו כלל אחר. כמה היה שווה מחצית השקל בזמן שבית המקדש היה קיים, או בזמן שהיה משה רבנו? כי כתוב ברמב״ם, היה תקופה כשעלו בבית שני, נתנו כל אחד דרכמונות זהב, כסף גדול שילמו, אבל כולם אותו דבר נתנו. אחר כך שימו לב, יש מי שמר העשירו נתנו פחות, ויש מי שמר העינו נתנו פחות. איך זה יכול להיות? מעניין הוא כך, כשעלו פעם ראשונה לעלייה הראשונה בבניין בית שני, היו מעט מצומצם של עם ישראל, לא הרבה עלו. אמר להם נחמיה, תביאו כסף בשביל הקורבנות. אם כל אחד ירצן חצי שקל של היום, 15 אגורות, 15 שקלים בערך, מה זה שווה? בסך הכל עלו 5,000, 10,000, מה זה הספיק לכל השנה? לכן נתנו את זה לכיוונות של זהב. אחר כך התרבו, אז מספיק היה לתת חצי שקל. אומר הרמב״ם, יכולים להוסיף, אבל לא פחות ממחצית השקל שהיה בזמן משה רבנו. והוא בנה את הסעורים, ומהסעורים הפכו אותם לדרהם, ומהדרהם הפכו אותם לגרמים. אז חצי שקל זה שלושה דרהם, ושזה 10 גרם, ובערך היום, הערך של 10 גרם של היום, בערך זה 15 שקל. למה? למרות שבעיתונים יכתבו לכם אחרת. אז זה לא טוב. למה? מפני שכתוב בהלכה, אדם בא ונותן חצי שקל לגזבר, לוקח ממנו חצי שקל, בסדר. בא ואומר לחבר שלו, אתה יודע מה? תן לי את החצי שקל שלך, ואני יש לי שקל שלם, ניתן שקל אחד לבית המקדש, בשבילי או בשבילך? למה? אומר, עד שאני אלך לבנק ואני אפרוט, או עד שאני אלך לחלפן הכספים, מי זוכר את התקופה של החלפנים, לא יהיה בחינם עובדים. היה מביא לו למשל שטר של 100, רוצה לפרוט לו לפרוטות, והוא מקבל לה סכום מסוים. הבא לגבי, נותן לו שקל ששנינו. הוא אומר לו, תביא כלבון, תוסיף על זה עוד קצת. למה? ולמה אני אלך לפרוט עלי לי הוצאות, תשלם לי. זאת אומרת, צריכים לשלם את הכסף, לא סכום ששווה, אלא סכום שאני קונה אותו ואני יכול לתת אותו לגזבר. כשאני קונה ואני מביא לגזבר, אז אני קונה את זה עם מס ערך מוסף, עם הרווח של מי שמוכר. אם אני אקנה את זה בבנק, או אקנה את זה של סטנאי, אקנה קילו, אולי הם קוראים את זה יותר זול. אבל אם אני אקנה 10 גרם, חצי שקל, איך יתנו לי? אז על כן צריכים לשלם כמה ששווה בשוק, מתי הולך לקנות.
אבל לא חייב לקנות טבעת זהב, אלא את הכסף טהור. על כן, מכיוון שהגאון מבינה, ומכיוון שמטה יהודה עייש, כתב שהוא לא מבין למה צריך שלושה חצאים, ומכיוון שעוד נגיע על הקטנים ועל נשים, ומכיוון שהיום במדינה, היום יש מטבע שקוראים לו חצי שקל. קוראים לו חצי שקל. אז אם אדם רוצה לצאת על בד כולי עלמא, הוא יכול להגיד, אישה לא חייבת, ילדים לא חייבים, בסדר, אני אתן חצי שקל לזה של היום של המדינה, וגמרנו. אבל אתה לא יצא בזה את החובה. הרי כתוב שהיו נותנים חצי שקל זכר למה שהיו נותנים בזמן שבית המקדש היה קיים. ומכיוון שכן, אז הטוב ביותר הוא כך. נכון, שאישה לא חייבת. נכון, ילד לא חייב. אבל יש מדרש שאומר כל העובר על הפקודים, מה זה כל העובר? אפילו עובר בבעי אמו היו נותנים עליו חצי שקל. עובר היו נותנים, ולילד לא תיתן, לאישה לא תיתן. ועוד דבר, אומר הרב בתורה תמימה, וגם אומר הרב כף החיים, אומר הרי כשהמן אמר ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על זה עושה המלאכה, למה עשרת אלפים כיכר כסף? עשה חשבון כמה ישראל נותנים שקלים, אמר אני נותן כנגד השקלים שלהם. בא אמר לו הקדוש ברוך הוא להמן, המן הרשע, כבר הקדמתי שקליהם לשקליך, כבר הם נתנו חצי שקל לפני כן. המן רצה להשמיד ולהרוג ולאבד את כל עם ישראל, את הגברים, את הנשים, את הילדים. אז אם נאמר חצי שקל אתה נותן בכדי לבטל את השקלים של המן, אז גם על נשים וגם על ילדים ניתן. ולכן כתב, הגאות מימוניות נהגו לתת גם לנשים וגם לילדים. נכון שעל זה אומר המגן אברהם, לא ידעתי למה, כי הוא אומר לא ידעתי למה, כי זה בהלכה לא כתוב, אבל שבדרש כתוב זה דין אחר. בזמנם היה ערך לחצי שקל האמיתי, ל-15 שקל שהיום בערך, ל-10 גרם כסף טהור. היה אדם עובד, אין לו כסף. מה הוא עושה? בראש חודש ניסן, לוקח קופה. אומר לאשתו, כל פעם שיש לך פרוטה, אגורה, שימי בקופה, זה בשביל מחצית השקל. שימי! טוב, שמו, עד ראש חודש אדר. ראש אדר הכריזים על השקלים. לקח את הקופה, פותח אותה, סופר, יש בה יותר מחצי שקל, לא, ויותר מחצי שקל לאשתו. מה יעשה בנותר הזה? מחלוקת בית שמאי בית הלל, במשניות. אומרי בית שמאי, הכל השקלים, גמרנו, אתה אמרת זה בשקל שגמרנו. אמרת זה בשביל חצי שקל, אז כמה שאתה שם, הכל שייך לשקלים. אומרי בית הלל, זה יקדש בטעות. אם אתה יודע שיש פה שקל או חצי שקל, לא הייתי שם עוד כסף, יקדש בטעות. אומרי בתילה, לא, חצי שקל שלו, של אשתו ייקח, והשאר חולין. אבל, אם האדם היה קופה, ואמר, אני אביא בזה קורבן, כסף של לקנות קורבן עולה, קורבן חטאת, ושם כסף, ושם, עכשיו מצא הרבה כסף, ולך קראת בהמה, נשאר לו עוד כסף. בין בית שמי, בין בתילה למודים, שהכסף הזה כולו לצדקה, כולו להקדש. ושמה אני אומר את זה? זה תגידו, זה היה בית מדרש היה קיים. היום, ברוך השם, כולם עשירים, שבא המשיח, כל אחד יתן חצי שקל, אין בעיות, לא צריכים קופה. אלא יש אנשים, יש להם ילד קטן בבית, אז נותנים לו כסף לילד, קח כסף, שים בקופה, זה בשביל הבר מצווה שלך, בשביל התפילה שלך, בשביל התפילה שלך. אז הוא שם בקופה. כל שבוע שם כסף, בא פחות, הגיע לבר מצווה, פותחים את הקופה לקנות תפילין.
רואה יש כסף הרבה. הוא לא יכול לקנות תפילין פשוט. אמר, אני אקנה תפילין פשוט, והכסף הזה השאר אני אעשה במה שאני רוצה. לא. אמרת בשביל תפילין, זה תפילין. לך תקנה תפילין מהודרות. תלית מהודרת. ואחר כך, אם משאל לך כסף, תלך לרב ושאול מה עושים עם הכסף הזה. רק אחר כך. וההלכה היא שבכסף הזה קוראים תפילין למישהו אחר יתום. זה לא יצא לחולין. זה לא כמו שחצי שקל. למה? בחצי שקל אתה יודע יש גבול, חצי שקל, זה הכל. לא יותר מזה. כאן אתה יודע מה מחיר התפילין, אתה יודע מה מחיר הבהמה, להבדיל. על כן אנחנו אומרים שהכל נהפך לקודש. היה בירושלים רב גדול, היו קוראים לו רבי יצחק שבץ. היה פעם בא לבית כנסת בחורבת יהודה החסיד, והתפלל שם, וראה שנותנים חצי שקל. הלך לבית כנסת רבי יוחנן בן זכאי של הספרדים, גם ראה נותנים לכם מחצית השקל. הפך עולמות, אמר אתם עושים איסור, גם הספרדים וגם אשכנזים. איך אתם אומרים זכר למחצית השקל? זה נהפך הכסף קודש? מחצית השקל? תתן אותו רק בית המקדש? אין בית המקדש היום, אז צריכים כבר לגנות את זה, לקבור את הכסף הזה. או למדעם לפדות אותו בפרוטה. אמרו לו, אנחנו לוקחים מטבע ששווה חצי שקל, ואנחנו אומרים כל אחד ככה מזכים לך ונותן, שם את המטבע של חצי שקל ושם עוד פרוטות. אומר להם, טוב, הראשון כבר זכה בזה, אתה זכית לו, זה זכה בזה בחצי המטבע הזה, בחצי שקל. מה הפעם השנייה אתה מזכה? אומר, לא, אני מתכוון שמזכה גם לאחרים. אז נעשה מזה רעש גדול, נכון. יש במסכת סופרי דבר מאוד מאוד מעניין. כתוב במסכת סופרי, עתקתי את הלשון שלו כאן, שכשנותן ייתן לצדקה ולא ייתן למחצית השקל. כך כתוב במסכת סופרים. ואסור לומר עליהם לשם כופר אלא לשם צדקה. כך כתוב במסכת סופרים על מה שנותנים היום. ועל כן, אם אדם אומר זה מחצית השקל, זה בעיה בהלכה. אם אומר זכר מחצית השקל, זה לא בעיה בהלכה, נגד מה שאמר הרב שבץ. למה? אם אני משנה בלשוני ואני אומר זכר מחצית השקל, אז אני מתכוון כשאני אומר זכר מחצית השקל, זכר ולא ממש לחצית השקל. אבל אם אדם אמר מחצית השקל, או כמו שיש אנשים עולים לספר תורה ואומרים, אני תורם 20 שקל למקדש, 15 שקל לגבי, לחשמל. למה זה למקדש? מה זה למקדש? נכון. מדוע אמת צריכים לשאול רב? כי בסוף מסכת שקלים, כל דבר יש לזה מקור בגמרא, בהלכה, זה לא סוף מדברים. בסוף מסכת שקלים כתוב, אם אדם בזמן הזה הקדיש בקורים, הקדיש חצי שקל, מה עושים בו? אז המחלוקת אם זה הקדש או לא הקדש, מחלוקת בדעת הרמב״ם, אם אדם מקדיש שקלים, יכול לקחת את השקלים האלה לדבר אחר, מחלוקת ארוכה בדבר הזה. אז אדם מכניס את עצמו לבעיות, לכן יזהר האדם לומר זכר מחצית השקל. נסכם. אדם ייתן חצי שקל של היום, לפי הערך של אז, זאת אומרת, בערך 15 שקל, אולי עד אז ירד או יעלה, אני לא יודע, עליו, על אשתו ועל בניו שהם למעל גיל 13 שנים. על הילדים שלמטה מגיל 13 שנה, ייתן ויאמר בלי נדר אני נותן. למה? אם שנה הבאה לא יכול לתת עליהם, אז לא ייתן. אבל אם לא אמר בלי נדר, התחלת לשקול, אתה חייב להמשיך ולשקול. אם האדם מצבו קשה, הוא לא יכול לתת 15 שקל לעצמו, 15 שקל לאשתו, ויש לו בן פסוף 10 ילדים, מקטנה ועד גדולה, כולם בבית עד גיל 20, אין לו כסף להספיק.
אז הנה חלמה יכול לתת על כל ילד חצי שקל של היום, אבל על עצמו ועל אשתו ייתן חצי שקל של זמן משה רבנו, שכמו שאמרנו בערך 15 שקל. וכשאדם נוטל אמרנו, הטוב ביותר ייתן את זה לתמידי חכמים, או לעניים צנועים, אבל זה לא בחשבון המעשר. אם אדם מפריש מעשר ויש לו כסף במעשר, אמר, אני אתן מהכסף במעשר, לא. את החצי שקל תיתן מכיסך. את התוספת, אם אתה רוצה להוסיף על החצי שקל של, של משה רבנו, אז אין לך תיתן את זה מכסף במעשר, אבל לא על מה שאתה חייב. יש אדם משמע עכשיו הלכות שקלים, דיברנו, אז הוא אומר, יש לי בבית 100 שקל, הוא לא אומר, חושב, סליחה רגע, אומר, 100 שקל בלידר, אני עכשיו הרב מדבר, אתן את זה לרבנים, לישיבות, אני אתן את זה לישיבה. במחשבה, בשכל שלא אמר. לא אמר בפה, לא הוציא בפה. יש מי שאומר, כל נדיב לב עולות, חשבת, קח את המאה, תן לי צדקה, תן לי לישיבה. יש מי שאומר, לא, זה לבית המקדש. אבל סתם צדקה, אם רק חשבתי, אני לא חייב. בשולחן ערוך יש שתי דעות. רמה אומר שחייב, מרן הביא שתי דעות, ועל כן, אם יש לו אפשרות, ייתן את זה. אם לא, יכול לסמוך על, על הצלת נדרים. אבל האדם תמיד צריך לדעת שהמחשבה שלו צריכה להיות זכה וברא, לא סתם יחשוב מחשבות, אם חושב אז הוא חייב לעשות, כמו שכתוב, וחושב לעשות. אנחנו מדברים על חצי שקל וחצי שקל, כמה יהיה בזמן שיבוא המשיח, זה המן הכי פחות בערך של משה רבנו, אלא אם כן כשיבוא המשיח יעשו מטבעות חדשות וחצי שקל חדש ויעלה יותר יקר, אז נראה איך תהיה. כתוב בפרשת השבוע במשפטים, וכי ימכור איש את ביתו לאמה לא תצא כצאת העבדים. אז אומר רש"י, היא לא יוצאת בשן ועין, לא כמו כל עבד, אלא יוצאת או בשש או, או ביובל, או הגיע לגיל הבגרות והסימנים, או לאכולים והבדה, מותן לה כסף, מותנת לו כסף ופודה את עצמה. יש הרבה דרכים לא כמו עבדים. חגר כתוב, אם ראה בעיני אדוני אשר לא יעדה והבדה, לעם נוכרי לא יכול למכור אותה בבגדובה. לא האבא לא יכול למכור, ולא האדון לא יכול למכור. זה נקרא בגידה. לקחת את הבת שלך ומחרת אותה, זה בגידה. אתה לקחת הבת מישראל, במקום שתיקח אותה לבנך, להתחתן אותה, רחמנות עליה, אתה בא, רוצה לעזוב אותה, אתה לא יכול למכור אותה. זה הפשט. ואם שלוש אלה לא יעשה לה, שירה כתוב עונתה, ויצאה חינם אין כסף. זה משתחרר, זה הפשט שלה. אומר אור החיים הקדוש, ונראה לפרש פרשה זו דרך רמז, על פי דבריהם שאמרו, אין איש אלא הקדוש ברוך הוא, שנאמר השם איש מלחמה. והכתוב, הקדוש ברוך הוא מחבב את עם ישראל עד שקרא לה ביתי. וכל מי שקונה עבד עברי כקונה אדון לעצמו. לזה קובל הכתוב ואומר, אנחנו אומרים ברבונו של עולם, מה נשתנה הדין שלנו מדין שאר עבדים? הרי הרב של צפת הזכיר, כשמזכירים שחרור עבדים מיד צריכים גאולה, נחשוב שגם אותנו צריכים להשתחרר. אומר אור החיים הקדוש, מה נשתנה דין שלנו מדין שאר עבדים היוצאים בשש?
ויאמרו, כי ימכור איש ביתו לאמה, למה תיגרע מדין העבדים אשר ציווית שש שנים יעבוד? והוא אומרו, למה זה לנו אלף ותרעב שנים? זה מדבר על התקופה שלו, אנחנו כבר אומרים קרוב לאלפיים שנה, אנחנו לא נושענו? תן לנו משפט עבד עברי, שש שנים יעבוד, שישים שנה, שש מאות שנה, גמרנו. ואם תאמר רעה בעיני אדוניה, עושים עוונות, עושים עוונות, לא יכולים, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיגאל אותנו. אז הוא אומר, העוונות האלה הם רעה בעיני אדוניה, אשר לא יעדה, הוא אומר, מדין מעשיה המכוערים, ויבדה, בסדר, תפדה אותנו. אם לא משחרר סתם, תפדה אותנו. אז הוא אומר, איך פודים? הוא אומר, עדי יסורים, סבנו יסורים. היסורים שסבנו בגלות, הקשה, אז תפדה אותנו. הוא אומר, במצרים, היינו אנחנו נמצאים בתחת ידי אומה אחת. מצרים, השם פדה אותנו, היינו ממתת שערת אומה, השם פדה אותנו, גאל אותנו, הוציא אותנו. עכשיו אנחנו גלות, יש יהודים ברוסיה, מסכנים היהודים מרוסיה, יש נישואים עם, יהודיות, ויש נישואים עם לא יהודיות, ואז מתחילה להם הבעיות. זה הגלות השמה. יש יהודים באמריקה, לא כולם נמצאים בעושר הכי גדול, מסכנים, רק אין להם את הכוח לעלות לארץ ישראל, להתיישב כאן. יש יהודים נמצאים בצרות בשאר מקומות בעולם, אנחנו פה גם כן נמצאים בצרות. כל פעם מפתים אותנו, מבלבלים את המוח שלנו, פעם חדר אטום, פעם ככה, פעם ככה, ואנחנו פוחדים, אנחנו רועדים. למוש עולם, היסורים האלה, תפדה אותנו, ויפדה, תפדה אותנו. אנחנו בטוחים בקדוש ברוך הוא, זה הדברים של הרוחים עליו השלום. זה קטע אחד. עכשיו בא קטע שני. הוא אומר ש... יש קץ הסתום, יש שני קצים לישראל, יש קץ הסתום, זה עד שהגיע הזמן, ויש קץ של החישנה, של מהר. הוא אומר, מה ההבדל ביניהם? ההבדל ביניהם כך, שאם תהיה הגאולה לצד השלמת הקץ הסתום, ואם תהיה באמצעות ההכנה של עם ישראל, יבוא הגואל מלאך השם בעמוד אש מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. ואם יהיה לצד הקץ, כלומר בעתה, וישראל לא רואים לכך, יבוא עני ורכב על חמור. כלומר יש שתי אפשריות, יכול לבוא הגאולה כעני ורכב על חמור, לא בזכויות שלנו, הגיע הזמן, זה הכל. ויש יכולה הגולה לבוא מלאך השם צבאות בשמחה וצהלה בגלל הזכויות שלנו. אז יש שני סוגי קץ זה וקץ זה. הוא אומר, אם ראה בעיני אדוניה כשהגיע הקץ אשר קצב ליעדה ואינה ראויה ליהודין, ראה בעיני אדוניה אף על פי כן והבדה. אבל פי כן, אומר, יש לה פדיון. אבל אם לא תהיה בדרך זאת, אלא תהיה הגאולה בדרך של, הכשרת עם ישראל, להכשרת הלבבות, שעושים מתונו של מקום, והם נקראים בנים, אז אם לבנו יעדנה, אז יש דין של לבנו יעדנה. ואז בית הגאולה תהיה לנו לצד, מבחינה גדלות, מבחינת בדרך בנית, בנים. אז כמשפט הבנות דבר זה יגיד הפלגת שעשוע ישראל בבוא הגואל, כי בנות הם הנשמות המשעשעים בגן עדן ונקראים בנות ירושלים, נשבעתי לכם בנות ירושלים. ומה שקצב צרור אמור דודי לי להגלות אותי לשמה, עכשיו יאיר השם יתברך שמו ויתעלה ויחיה אותנו וישעשע אותנו, כי המשפט הזה יעשה להם מביאת הגואל.
ושיגלה השם אור שכינתו על כל הצדיקים, ויאמרו כולם זה אלי בתמידות כמשפט הבנות. כלומר, אנחנו יש לנו שני סוגי גאולות, יש גאולה של החישנה ויש גאולה של בעיתה. אנחנו אומרים ריבונו של עולם, הגיע הגאולה של הבעיתה, כבר הגיע הגאולה של בעיתה, וגם החישנה. הוא אומר כמה יש מצוות, כמה תורות, כמה עשים טובים, אין, ויבדע, אתה תבדע אותנו מהצרות, מהיסורים, מהפחד, מהבהלה, מהדברים האלה, השם יבדע אותנו, יבדע ויבדע, ואז יעשה לה כמשפט לבנות. כלומר, כמו שאב עושה לי ביתו, חתן אותה, מביא לה בגדים מיוחדים לקלה, ומביא לה קד קשוטי קלה, ככה אנחנו גם כן אז נתקשט בקד קשוטי קלה. אבל זה אומר אורחים הקדוש, שהפסוק הזה, הפסוקים האלה, אמנם מפשט כמו שאמרנו, אבל יש מהם ללמוד רמז על הגאולה העתידה. ואנחנו גם כן אומר, אמר ריבונו של, נגיד מה שאומר, ריבונו של העולם, נמכנו בגלות המר הזה, אנחנו לא נושענו? תן לנו משפט עבד עברי, הרשום בכתוב, וכתוב כך, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כתוב, מגיד דבריו ליעקב, שימו לב, חוקיו ומשפטיו לישראל. מה זה חוקיו ומשפטיו? מגיד דבריו ליעקב, חוק ומשפט לישראל. אומר במדרש, מגיד דבריו ליעקב, דינים של התורה. אומר הקדוש ברוך הוא, מה שאתם עם ישראל מקיימים את התורה, אומר הקדוש ברוך הוא, כביכול גם אני מקיים את התורה. חוקיו ומשפטיו, מה שהקדוש ברוך הוא מקיים את החוקים והמשפטים, זה לישראל. אז ריבונו של עולם, כתוב בהלכה, כתוב בחומה שלנו, כתוב בפרשה שלנו, שהעבד עברי משתחרר, ואם לא, ויבדע. אז יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יפדה אותנו, אם זה בעיטה, ואם זה חישנה, אפילו בעני רוכב על חמור. אנחנו רוצים, לא עני רוכב על חמור, אנחנו רוצים, אך, ראשון מגיע השמיים, אנחנו מוכנים לקבל גם עני רוכב על חמור, העיקר שנגאל מכל הצרות כולם, ונזכה לראות עין בעין, ונזכה לשלם מחצית השקל ממש, כתבעו, כעתו בזמנו, לקורבנות בבית המקדש, שיהיה בעגלת בנקרי ויאמרו אמן.